שאוספת הפתקים, יש כל יחס למבקשים. אם היום מן הימים אפגוש את אלוהים בליווי מאבטחה ומלאכים, אתוקי כמו אצלנו גם שם בעננים כבר אין מקומות בטוחים. האם הרם הוא כולך או הירח אור ביתך? האם אנחנו לבדנו ביקום כולו? אולי אתה יודע איך הנוחתים אחרי המוות, האם גן העדן הוא רכוש פרטי שלך או לא? מניין כל ההשראה הזו שבידיך? האם חששת אי פעם שיחיו כאן בלעדיך? יש כל טעם לתפילה. אם היום מן הימים אפגוש את אלוהים, את הלג'ג'גות יאו מלך המחים, אם לא פקידה שאוסף את הפתקים, יש כל יחס למבקשים. אם היום מן הימים אפגוש את אלוהים בליווי מאבטחה ומלאכים, אבדוקי כמו אצלנו גם שם בעננים כבר אין מקומות בטוחים. האם לך תשובות לכל ברור בשאלה? האם אתה כועס על כל אדם שחזר בשאלה? יש לך יכולת להגשים כל משאלה? ומה נשמע חזק יותר, הלוואי או אינשאלה? בין כל החיים לבין כל המתים אתה כאן או שם למעלה, בין כל המטיפים לבין כל החוטפים כאן או שם למעלה. אם יש פרט אלוהים או אהבה שכך אלפלה, מניין אנו באים, מן הקוף או מן המעלה? ו... האם גם אתה נזהר מפני קרני השמש? או שגם לך יום מנוחה ביום שבת? האם כמוך עוד רבים או שאולי אחת? מי חזק בכנסת או מסגד או כנסייה? האם כבוד הרב המואזין או גברת נזירה? למי פונה אתה ביום של רגעים קשים? מי הוא אלוהיך? אם היום מן הימים אפגוש את אלוהים, את הלג'ג'גות יאו מלך המחים, שאוסף את הפתקים, יש כל יחס למבקשים. אם היום מן הימים, אם היום מן הימים, אם היום מן הימים, אפגוש אותם.